אותי, והימים כך עוברים וכבר רואים בפנים את השנים שעברו איתי, וזה עולם די... כמה אחים ואחיות יש לך? יש לי 4 אחיות ו5 אחים. אחד נפטר. מה השמות שלהם? שנפטר זה יעקב, אברהם, דוד, וזה 3. דוד, פנחס וניסי. וניסי? והקטן אני, הכי קטן זה אני, זה אתה ניסי. הבן הכי קטן במשפחה? כן. והאחיות? אחיות, נינת, שימי, רחל, אסתר. אוקיי. כשהיינו קטנים היינו הולכים לתלמוד תורה, ללמוד תורה. אחרי שהגענו לגיל כזה, בגיל 5-6 התחלנו ללכת גם לתלמוד תורה וגם לבית ספר בצרפתית. באיזה בית ספר למדת? באליאנס, קראו לזה אליאנס אז. היינו לומדים בצרפתית והיינו באים לתלמוד תורה ללמוד תורה. אז רגע, זה היה בבית ספר אליאנס? בבית ספר אליאנס, ובעברית זה תלמוד תורה, קוראים לזה. אוקיי. תספר איזה חוויות אתה זוכר מהבית ספר במרוקו. איזה חוויות של מכות. תגיד, מכות, כן? היינו שובבים, היינו רבים, היינו חברים. מה, יעני, לא עשית בלאגן, היית ילד טוב, היית באמת הולך כל יום? הייתי ילד, תשאלו, הייתי ילד גרוע מאוד, הייתי ילד רב כל יום. למה? כן. עם מי היית רב? מה הערבים, היינו מרביצים לערבים, היינו רבים איתם, היינו, מה אני אגיד לך? בלאגן. אברהם אחי הייתי אומר לו, אחי, תן לי איזה 100 פרנק בשביל ללכת לקולנוע או לקנות משהו. הוא היה אומר לי, יש לך עודף של 1,000 פרנק. יעני, אוי מה היה לי 1,000 פרנק, אני בא לבקש ממנו 10 פרנק. פנחס היה לארג'. לארג'. אוקיי. אף פעם לא יגיד לך לא, מה שאתה בא לבקש הוא נותן לך. זה פנחס. ומה עם האחיות? לא, רגע, הוא לא סיים עם... עכשיו עם האחיות, כן. אחיות, ילדות טובות היו, נשים זה... בוא תתחיל עם דודה אסתר, נכון? מחצור? הגדולה דודה אסתר. כן. מה אתה מספר עליה? מה אתה יכול להגיד עליה? אישה... הייתה ביישנית, טובה, שקטה, עושה בלאגן, מה? טובה, אישה לא הייתה שום בלאגן, כלום. דודה אסתר הייתה דרווישה כזה, היא הייתה כזה עם ילדים, עם הרבה ילדים, והיא הייתה דרווישה. בעלה היה עובד סנדלר, היה הולך לשווקים ולכפרים לתקן שמה. עימות מול... שכון, הר. ומה עם השאר? השאר. יש לנו רגע רחל. רחל זה הייתה המלומדת. היא מלומדת טוב, היא לימדה בבית ספר. היא הייתה אחת הבחורות הטובות. ומה עם נינת? נינת, גם נינת הייתה טובה. נינת מסכנה עבדה את התופרת כל הזמן עם אמא שלי. הייתה עוזרת לה. אבל שכוני, הכל סגור. טוב. לא חם לכם. אתה רוצה אוויר? מה זה פה? זה חמם פה. חם לך. אתה מתרגש מהצילומים, אבל אנחנו נפתח אני לך. מזיע כפרה. עכשיו תספר לו על דודה שימי, לא דיברת, על אמא שלי, כן? על אמא שלו. סבתא שלך, כן. לא בגלל שזה אמא שלו, אבל היא הייתה
האישה הכי טובה, והכי אהבו אותה בכל המשפחה. בכל הרצינות, אני לא בגלל שזה בן שלה פה, אני אומר את האמת. אהבו אותה כולם, אהבו את התשימי, כולם אהבו אותה, כולם העריכו אותה, כולם זה, וכל מה שהייתה עובדת הייתה נותנת לאמא שלי, לאמא שלה. זהו. אבא שלי היה סוחר בזה, צמר. בצמר. סוחר צמר, כן. ואמא? הייתה פרנסה טובה בזה. היה לו פרנסה טובה, ואחרי זה הוא עבד, הוא היה לו חנות של בדים. ומה עם של אמא? בדים וזה. מה? אמא. אמא, עבודה תופרת. זה המקצוע שהיה. טוב, ואיך היה הבית שבו גדלת? איך? הבית שהיית בו במרוקו. נו, היה לנו בית, גדול, קטן. מה זה גדול? משהו עצום, עם 3 קומות, שלוש. ברצינות. בית כמו, אני יודע, מה אני אגיד לך? כמו קניון. באלוהים יותר גדול מקניון. מה היה בקומה הראשונה? מה היה בקומה הראשונה? קומה? מספרים לנו גרגע. בקומה הראשונה היה ככה, הייתה חצר, איפה שהיו בהמות. אוקיי. הייתה פרה חולבת, היה לאבא חמור, ברצינות, חמור וזה, והעזים, לפעמים היו מביאים עזים, או לפעמים היו מביאים איזה שור או 2, הרי היו שוחטים שם, הרי אחי אברהם היה גזר. הוא היה קצר? היה קצב. קומה השנייה באו איזה 12-13 חדרים. אחד של רחמו מדודה דרחל, אחד של נינת, אחד של פנחס, אחד של זה, אחד של זה. כל אחד יש לו חדר שלו, ובין חדר לשני היה לנו שם חדר סוכות, איפה בנוי סוכה בנויה, והייתה לנו, והיה עוד חדר ענק של פסח, איפה היינו עושים לגדם, בדלי גדם. הקומה השלישית היה כמו קומה שנייה גם כן, יש חלק גר, וחלק היה כל מיני דברים של ביזנס. למה עלית לארץ? למה עליתי לארץ? למה אני הייתי לדרע. הייתי רב עם הערבים. בגלל זה? כן. לא יודעת, זה אחד הסיבות. רגע, תן לו לספר, הכי חשוב. לא, התפטרו מאיתנו, ואני, יעקב, אני הייתי חכם באלוהים. אני הייתי לא טיפש. ברור. היו נותנים לנו דקלומים, לדקלים אותם. שאתה צריך, נותנים לך היום, שאתה למחר בבוקר, אתה בא ועולה לזה, ואתה צריך לדקלם את זה בעל פה. לרסיטציון קוראים לזה. איך קוראים לזה? רסיטציון. רסיטציון. après comment? דקלום כזה. דקלום. כל פעם על מישהו. איך עלית? מה? Le gonon, le chien, je la noie, j'ai le gonon cueilli chinois dans son recours, c'est le petit là, on fait la grimace. Ah, certes, dit-elle, ma mère monte, continue sera que les lois étaient bons. Pour que royaume au discours de ces vieilles personnes qui trompent la jeunesse. Oui. Au diable soit le fruit, il jette la noix, un singe la ramasse. Vite, on doit cueillir la casse, la pluche, la mange, je lui dis. Votre mère a raison, mamie, les noix, vos enfants bon goût, mais il faut les ouvrir. Souvenez-vous que dans la vie, sans un peu de travail, on n'a point de plaisir. כל הרדיטציה האלו, הכל היה על מוסר עבודה. אוקיי. על מוסר עבודה, يعني שלא יהיו... עוד פעם יש לגונו לשם שלנו, לא, כן, לשרבוני, זה שעושה פחם, כל מיני רדיטציה.
נשאר דממה, עצב מסביב. ואיך היה שעלית? שעליתי, לקחו אותי ישר לאשדוד יעקב, אני לא הסכמתי להם, עוד פעם לקחו אותי לכפר יהושע, בעמק יזרעאל. כשעליתי לארץ, כן. הייתי בגיל 10, 9. 9? 10. כמה ילדים עליתם לארץ? הרבה ילדים. זה העלייה הראשונה, בין העליות הראשונות עם ההורים, אז זה היה דפר, היה העליות האלו, התחילו העליות, אני הייתי בין העליות האלו שעלו. בנו עד קונדרנס בצרפת, קראו לו קונדרנס, קון זה קוראים לו, זה מקום, נקרא קונדרנס, איפה התעצפו? מרכז קליטה כזה, כן. קונדרנס, ומצרפת נשארנו שמה, הביאו אותנו לארץ, לקחו אותי לקיבוץ אשדוד יעקב, בעמק הירדן. לא הסתדרתי שמה, ראיתי שזה, אני הייתי דתי וראיתי את ששוחטים ביד ועושים את זה, לא הסכמתי, אז באה איזה מדריכה איתה היהודית, היא אומרת לי, צרפתי, אני אקח אותך למקום שאתה, וואלו, אני רוצה לבית שלי, אני רוצה להורים שלי. התגעגעת אליהם? תנסה כמה זמן, אם לא תהיה לך יותר טוב מההורים שלך, אני אחזיר אותך להורים שלך, אני מבטיחה לך. הייתי אצל המשפחת הזו, משפחת נבו, באמת, מה עשו, מה לא. רגע, כמה זמן היית בקיבוץ בערך? שבוע, שבועיים, חודש? בקיבוץ, אולי איזה 3 שבועות, חודש. ולא היה לך שם טוב? לא היה לי טוב. ולא התגעגעת? להורים? לא התגעגעת להורים? בטח מתגעגעים, איך לא מתגעגע. רגע, ואז לקחו אותך לכפר יהושע? אז לקחו אותי לכפר יהושע, שמו אותי את משפחה אומנת. הייתי עובד חצי יום, כביכול, חצי יום ולומד חצי יום. בכפר יהושע? בכפר יהושע. נשארתי שמה, כפר יהושע, ראיתי שזה מצוין. דואגת לי טוב. ואני רואה הכל טוב, הכל עושה לי, היה לה בן, אני מקבל יותר מהבן שלה. אתה רואה דבר כזה, אם זה באוכל, ואם זה בדברים טובים, וזה הייתה לי, עד שהלכתי לצבא, יותר טוב. הרבה שנים. כן. פחדת שעלית או לא, שהתרגשת? אני בכלל קונט זעם. מה זה קונג'עם? אני הייתי, לא פחדן. הוא לא היה פראייר, הוא היה עצבני, הוא לא ראה אף אחד במילימטר. אמיץ. אמיץ. לא הייתי... רגע, 8 שנים היית אצל משפחת נבו. כן. בכפר יהושע. יותר, כן. ואחרי זה שהייתי בצבא, הייתי בא לבקר אותם, הייתי בא לה שיתנו לי כסף. הייתי כמו הבן שלהם. מה זה בן? יותר מבן. רגע, ועכשיו תגיד לי, ההורים עלו, נכון? זה היה ב-57 שהם עלו. איפה היית שעלו ההורים? זהו, אז הייתי בצבא. כשעלו ההורים היית בצבא, בערך. אתה שואל, מה עשיתי? הייתי בצבא, הייתי פה, עבדתי בנמל, עשיתי... לא, אבל רגע, בוא לא נמשיך בסדר. אז התגייסת לצבא, נכון? כן. התגייסת לצבא, במשפחת נבו התגייסת לצבא. נכון. מה עשית בצבא? מה עשיתי בתובלה? נהג תובלה. בתובלה. הרגשת? בצפון, בית נבלה? כן, לא בטנבלה, בטירן. בטנבלה זה שייך לדרום. אוקיי, ואחרי זה השתחררת, כן? אחרי זה כשהשתחררתי, סידרו לי מקום עבודה בסולטם. בסולטם ביוקנעם. יד האל או יד גורל הביאה אותך אל דלתי כשעוד הייתה סגורה, והיום אני חוזר אותה פותח אל דירה והיא ריקה נורא, כל אותן לשונות. כן, היינו מעמיסים לאוניות, היו מורידים מהאוניות. זה בחיפה. איך הגעת לדרום? איך הגעתי לדרום? הגעתי לדרום.
אתה לא יודע איך הגעתי לדרום. לא? למה עזבת את חיפה? עזבתי את חיפה, למה לא היה לי כל הזמן, לא היה לי בזה, ואמא זיכרונו לברכה. הייתה בורי פה, מה יש לך לעשות שמה, אז התגרשתי מאשתי ובאתי רגע, אז אתה התחתנת בחיפה? כן. תספר לנו, התחתנת עם אישה בחיפה, אה? כן. איך קראו לה? שושנה. פלוריאנה. פלוריאנה? פלוריאנה. מה היא הייתה? פלוריאנה, איטלקית. איטלקית, יהודיה? כן, יהודיה. פלורה ואיפה היא עכשיו? פלורה באיטלקית זה פרח. אז פלוריאנה קראו לה? פלוריאנה קראו לה. ואיפה היא עכשיו? אני יודע אם את מולה, אני יודע איפה. כאילו התגרשת והשארת אותה שם וברחת. ובאתי, אז זכרונו לברכה של אמא ואבא שלך. אז אתה מלהנה, מוחדק, לא מספיק לך על מה שהיית מוחדק, מה יספיק לך לזה. אז היא להנה, ג'בונו דימונה. ישר לדימונה. כן. חית, הנחת לאנטיקה טרפיה. בדימונה. ואז הגעת לדימונה. הגעתי לדימונה. ומדימונה מאז איפה עבדת? איפה לא עבדתי? עבדתי במפעל ים המלח, עבדתי בפוספטים, עבדתי איפה לא עבדתי? והיית נהג משאית של הבקבוקים, שפיניציה ירוחם? עבדתי בירוחם, עבדתי על השדים, מה הייתם עושים לי אתם עם הבקבוקים? אני זוכר הייתי כמה... בא, את שומעת זה. הייתי בא עם משאית, מלאה עם טמפו. את כל, את יודעת, משאית ענקית, מה זה? משאית ענקית. הייתי ממלא אותה, וכל השכבה הראשונה, והייתי קושר, אני קושר שאתה לא יכול להוציא, רק עם בקבוקים, ארגז את יכולה להוציא. יעני להוציא ארגז, לא יכולים. רק עם בקבוק, את יכולה להוציא בקבוק. הייתי בבוקר, הייתי רואה את כל האורך של המשאית, כל הזה, אין אף בקבוק אחד, הכל. כל השכבה הראשונה? כל השכבה הראשונה. זה בדימונה? המה הראשונה שלי זה מבצע סיני. מבצע סיני? כן. אוקיי. אחר כך, איך קוראים לו, בלבנון, מלחמת הראשונה בלבנון, בכל מבצע סיני במלחמת ההתשה היית אתה? כל המלחמות הייתי, אני בקיצור. כל המלחמות, אין מלחמה שלא השתתפתי בה עד מלחמת השנייה. עד מלחמת, כל המלחמות אבל. יום כיפור השתתפת? ביום כיפור וכל המלחמות. עד מלחמת לבנון. עד מלחמת לבנון השנייה. יעני האחרונה. יפה מאוד. גם בזה השתתפתי. נהג של מוביל. כן. אתה זוכר מהישיבה שלנו בקריית גת? מה אני יכול לזכור? זוכר שאתם לא רציתם ללכת זה ככה היינו בישיבה אני ואליקו ויחס, כן? לא רציתם להיות שם, ועשו לכם בעיות. ואתה הגעת, אה? ואני הגעתי, סידרתי את העניין. אתה זוכר שהרבצת למדריך? לא הרבצתי, ככה לא, וככה. כמעט גמרת עליו, לא עשית לו שום דבר, חוץ מזה שהיינו צריכים לאשפז אותו בטיפול נמרץ, הכל היה בסדר. אבל אל תגידי אולי ככה, לא יפה. מי? תגיד לי, למה קוראים לך בורוויל? למה הייתי דומה לאיזה שחקן? איך קוראים לו? בורוויל. בורוויל. אז הכינוי שלך בדימונה זה בורוויל. כינוי. מה? זה הכינוי היחיד שלך? הכינוי היחיד? לא, יש כינויים. בורוויל, יש ז'ון פול בלמנדוך, יש אלפרון, אה? אלפרון. הכובע הזה כמה עולה? 700 כמה? $760. 760 דולר, אוקיי. אם הוא רוצה אותו, אני אעשה לו הנחה. אפשר הנחה. אתה רוצה את הכובע של אלפרון? זה כובע של אלפרון זה. 742 יורו. יורו.
אני אעשה לו את זה בדולר. בדולר. בסדר. וכמה עולה המקל שלנו? לעקש כמה עולה? כזה... 1400. תראה אותו. 1400? 60. 1460 יורו. אוקיי. תרים אותו. כמה עולה? אוקיי, הנה, זהו. זה הקש, עכשיו תגיד שזה הקש, זה 1460 יורו. הוא נוסע פעמיים בשנה לחצור הגלילית, נכון? פעמיים בשנה. לשבועיים. מינימום פעמיים בשנה. מתי פעם אחרונה? מתי פעם אחרונה הייתי? לפני חודשיים. חודשיים. לפני חודש. בסוכות. בסוכות, נכון. אוקיי. חודש וחצי. קודם כל החגים, אין חג שאני לא שם. מאוד אוהב את חצור. נוסע אל הבית מהזמנים הישנים והחיוך שבליבי עולה על הפנים הזיכרונות עולים בי והחושים מתבלבלים מריח הבישול של אמא זה כל כך נעים אין כמו בבית שם הכל נכון ואמיתי שומרים עליך ואת שיריך שרים בחפלה אחותי רוקדת וכולנו מריעים לה הם מנגנים לה. עכשיו רוצים לדבר על התחביבים שלך. תחביבים שלי. יפה. אני יודע שאתה שכחת מה קרה עם חיפה בשבועיים שלושה האחרונים. פתאום נעלם לך זיכרון. אז תספר לנו בבקשה על איזה קבוצה אתה אוהב. את שרוף של מכבי חיפה משנות אתה שחס. ה-60. תספר לנו על מה הם עשו בשישה שבועות האחרונים מכבי חיפה. מאוד מעניין אותנו לדעת. הצחקת אותו. ספר בבקשה מה הם עשו בשישה שבעה משחקים האחרונים. בבקשה אדוני. מה הם עשו? שכחת את התוצאות. התאמנו. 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 אתה אומר, אבל שכחת, כאילו הזיכרון שלך נשכח. מכבי חיפה פתאום... מה שאני רוצה לזכור אני זוכר, מה שאני לא רוצה לזכור אני לא זוכר. הבנתי, אז אתה אוהב את מכבי חיפה. מאוד. יפה. מכבי חיפה. איך הרגשת שבאר שבע השפילה את חיפה במשחק לפני שבועיים? איך הרגשת עם ההשפלה? 2-2. תסביר לנו איך הושפלת, תסביר, אנחנו רוצים לשמוע. כן, ניצחו, יוצאו 2-2. אני לא מתעצבן. אתה לא מתעצבן, אתה לא מרגיש מושפל. לא. מה זה מושפל? למה? זה 1-1, לא? 2-2, מכבי חיפה, אתה לא זוכר עם הזנב בין הרגליים יצאו ככה, ברחו? אתה לא זוכר צ'ק צ'ק צ'ק, תספר אז, הוא פשוט שכח. לא ככה, איך? ככה. ספר לנו. בסדר, לא, מה אתה בא להסתלבט עליי עכשיו? לא, אני רוצה פשוט, אני מספר עליך ואני רואה שאתה בזמן האחרון, הזיכרון שלך נמחק. עם חיפה. יותר רגוע. נמחק, הזיכרון עם חיפה, מתי שמפסידים אתה שוכח. מתי שהם מנצחים אתה לא מפסיק לדבר. יכול להיות. Maybe. Io parlo italiano. אני parlo italiano. כפרה עליך. אבל הוא מדבר אנגלית טוב. איזה מאכלים אתה אוהב מיוחדים? כרובית. כרובית, כן. זה זול. מה זה כרובית? הכי מאכלים שאני... הכי אוהב. כל דבר מדגים. כל הסוגי דגים. אתה אוהב דגים? כן. הבנתי.
תגיד לי, דייג אוהב דגים? אז למה הורג אותם? עכשיו אתה צריך לספר לנו את הבדיחה של זה בשביל התלמידים, את הבדיחה של הספר, של לוחות הברית. לוחות הברית. מה, אתה לא יודע אותה? לא. באיזה בבקשה. בית ספר? אתה רוצה לספר אותה עכשיו? אתה, כן, עכשיו תספר אותה, בבקשה. איזה בית ספר מלמדים, הגיעו לשיעור תנ"ך. הילד, המורה אחד מסמן על איזה ילד, אומר לי, קום אתה, הוא אומר לו, בשבר את לוחות הברית, הילד מתפרץ, ואבא שלי לא אני, ואמא שלי לא אני, ולא אני, והמורה התחרפן, אומר, אתה יודע מה, מחר תביא את אבא שלך לחיפה. חלום בסדר, מחר את מביא את האבא לכיתה, הוא האבא יותר גרוע מהתלמיד, חלום, מה יש לך עם הבן, אתה כל הזמן שולח אותו בוכה לבית וזה, חלום, אתה רואה. אני שואל אותו מי שבר את לוחות הברית, הוא אומר לי, מתחיל לעשות לי בלגן, לא אני, לא אבא שלי, ואמא שלי, לא אני וזה. אז האבא היה יותר גרוע מהתלמיד, הוא אומר לו, תגיד כמה זה עולה ותעזבו את זה. תעזבו את הילד בשקט. זה הפקרון. קראון. אתה רואה? זו בדיחה יפה גם לספר. איזה עוד בדיחות יש לנו? אנשים טובים מאוד. אנשים טובים והם דרך אנשים טובים מאוד. אתה יודע שהוא היה זמר, זאת ניסים, במרוקו. לא סיפרת לו שהיית זמר במרוקו. איזה? לא סיפרת לו שהיית זמר במרוקו. כן. היינו שרים, אני בעבד לוהב, אתה יודע מי זה עבד לוהב? לא. מי זה עבד לוהב? תגיד לו. הוא לא יודע. בפריד לאטרש. לא, אתה זוזר הרבה. לא יודע. עבד לוהב זה זמר מאוד מפורסם. תן מוואל אחד שיראה שאנחנו, תן מוואל אחד. עבד לוהב, יא לילי, יא לילי, יא עיני, יא ליל. אוף! תראה אצלי יש לו. בפריד לאטרש. תן לו של פריד. תן לו של פריד, תן לו. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונך. יישא השם פניו אליך, יישא השם פניו אליך, וישם לך שלום. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך. יברכך השם
השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונך. יישא השם פניו אליך, יישא השם פניו אליך, וישם לך, וישם לך שלום. יישא השם פניו אליך. אערוך מלל ליבי לפני אלוהי אבי, לכבוד חמדת לבבי אליהו הנביא. דג וחצי עולי גרוש וחצי, 10 דגים, כמה עולים? טון טון ניסים, טון טון ניסים, אין כמוך בעולם. טון טון ניסים, טון טון ניסים, אוהבים אותך כולם. טון טון ניסים, טון טון ניסים, אין כמוך בעולם. טון טון ניסים, טון טון ניסים. אתה עכשיו רגל. מה אתה רוצים עכשיו? בוא תראה, לא, בוא תסלם, בוא. מה אתם רוצים? אבא, תראה מה יש באבא, רגע, תעצור את מישהו. אבא. נעשה להם את הפוזה של עוד קרון. הופ! לא ראיתי, לא, זה לא רע. ואיך שאני לא מסתכל וזה תמיד מבלבל, ואיך תמיד זה גונב אותי, והימים כך עוברים וכבר רואים בפנים את השנים שעברו איתי.